גם בגמרות מי שיסתכל יראה תמיד כל גמרה, כל גמרה, שיש בכל הש"ס כולו הדף הראשון שמתחיל זה דף ב'. אין דף א' בגמרה. למה אין א'? בשביל להגיד לך, שאל תגיד אני יודע, כי עד א' עדיין לא למדת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאנחנו לומדים. יהודי, כמה שיהיה גדול בתורה, תמיד נקרא תלמיד חכם. למה תלמיד חכם? חכם. תמיד יקרא תלמיד חכם. כי כל חכם תמיד תראה אותו לומד עוד ועוד ועוד ועוד, כי התורה היא ארוכה מארץ מידה. רחבה מן ים וארוכה מן ים ורחבה מארץ מידה. אין לה לא התחלה ולא סוף. לכן כל אחד צריך לדעת שצריכים כל הזמן לחזור על התורה ולשנן ולקבוע את הדברים בלב, ובפרט שמדברים גם בדברי מוסר. מסילת ישרים, רבנו משה חיים לוצאטו כתב בהקדמה שלו, תדע לך שאני לא באתי לחדש בספר הזה דברים, הרבה דברים תראה שאתה מכיר אותם וכולם ידועים לכולם והפרסום שלהם גדול, אומר הרב במילים הבאות, וככל שהפרסום שלהם גדול ככה שכחה בהם מצויה. ואנשים יודעים שאסור לדבר בחזרת השעץ, אבל מדברים. יודעים שאסור לעבור לפני המתפללים, אבל עוברים. יודעים הלכות, אבל עוברים עליהם. למה? כי הם לא מחדדים את זה אצלם, הם לא משננים את זה אצלם, הם לא קובעים בליבם את גודל האיסור שיש בדבר. ולכן רבותיי צריכים לדעת שאנחנו צריכים כל הזמן ללמוד.